תלמוד עשר ספירות, הדף היומי, עמודים תף, א' ת' ק' כ"ה, א' ת' ק' כ"ו. אנחנו נמצאים בעמוד א' ת' ק' כ"ד, באות נון ה'. וכאשר אין התעוררות התחתון, אין הזיווג על ידי נתיב זה. מה זה נתיב זה? של צמצום א'. כי אין מי נוקבין, או נתיב זה למטה, הוא סוד מן כדכתיבנה לאל. ואין הזיווג לצורך ברכה וחירות, אלא לשפע השני. מה זה שפע שני? הכוונה היא לברכה. למדנו שיש בין בית מן השפע לברכה וקיום. שלצורך לקיום לא צריך לעלות מן. זה על יד. אז הוא אומר, אלא לשפע השני שהוא קיום ועמדה בלבד. אז עוד פעם, אין הזיווג לצורך ברכה וחירות, אלא לשפע השני. אז מה זה יהיה השפע השני? קיום. זה השפע השני. אז הראשון יהיה ברכה, השני יהיה קיום. לצורך הקיום לא צריך על יד מן לנתיב דלא את ידע. מה זה נתיב דלא את ידע? נתיב שעליו לא עושים זיווג, לא עושים זיווג של צמצום א', שהוא, המקום הזה הוא רק קיום ועמדה לבד. וזה היה כשנחרב בית המקדש. דהיתתרקת, דהיינו גרושה, העילה. כאן נזכר בתיקונים לעניין מין שפע זה בלבד. כי אין לך יום שאין כללתו מרובה מחברו. עוד נוני הסולה, אור פנימי. וכאשר אני תעוררות התחתו לנו לזיווג על ידי נתיב זה וכו', ונתיב זה למטה הוא סוד מן. כך כתוב למעלה, מסביר לנו בעל הסולם זה צוקן. עניין התעוררות פירושו עליית מן. שעל ידי עליית מן דתחתון בעליון, גורם חימום ומיעוט גם בעליון. עוד פעם. אם התחתון עולה מעלה ביקוש לעליון, מה קורה לעליון? גם בו יש חימום, גם בו יש איזושהי השתוקקות כתוצאה מזה שנוצר בו איזשהו רצון. וזה דוחף את העליון. מעורר אותו לזיווג, ועלייה לעלי עליון. כי אם זה מחמם אותו לזיווג, אז הוא רוצה אור. רוצה אור, פונה לעלי עליון שלו. כמו שנתבהר לעיל. ונודע, שכל הפרצופים עומדים אבא ואמא דמוכין שלהם במצב דפנים באחור. מי זה אבא ואמא? אבא ואמא זה בראש של כל פרצוף. של הריחנפין, של אבא ואמא, של זון, של כל פרצוף שתיקחו, יש להם את אבא ואמא הפרטים שלהם. אז הוא אומר, אבא ואמא הפרטים של כל פרצוף, פרצופי הצילות, דמוכין הם עומדים במצב של פנים באחור. מה זה של מוכין? זאת אומרת, בגדלות שלהם. כי אם למשל ניקח את זון בקביעות, יש להם אחור באחור, אבל זה לא נקרא מוכין. מוכין הכוונה היא כשהם בגדלות. אז הוא אומר לכולם שבגדלות פנים באחור. ומה עם פנים בפנים? למדנו בחלק יש חרד שיש להם פנים בפנים, אומר לו. מה שלמדנו פנים בפנים זה רק כלפי התחתון. כלפי עצמם אין להם יותר מפנים באחור. מה המושג פנים באחור? פנים מצד הנותן, אבל מצד המקבל הוא נקרא אחור. אם הוא היה גם פנים מצד המקבל, אז המקבל היה צריך להתפשט בנו ולבחינת גוף. ובעולם הצילות יש את הפסה שלא מאפשרת להתפשט גם לבחינת גוף. לכן זה נקרא פנים באחור. הראש הוא בגר, והגוף הוא בבק. זה נקרא פנים באחור. אשר הבינה, שהיא האימא, מחזרת אחוריה לחוכמה. אומרת, לא רוצה לקבל חוכמה. וכל חפצה וחשקה, היא רק באור דחסדים. עברנו לעמוד א', ת' ק' כ"ה. ובכל שכן, אבא ואמא דאצילות הכללים. אם זה נוהג באבא ואמא של כל אחד מהפרצופים הפרטיים, אז גם בכללים.
ומכל שהם מלבושי חגת, דרך רמפין בקביעות, שכל קומתם היא סג, שפירושו, חסדים מחוסים כנודם, נמצאים. אבא ואמא אלו שאין להם שום עניין במוחין דערת חוכמה, כי טבעם הקבוע הוא בהפר, דיינו בחסדים מחוסים. בסוד כי חפץ חסד הוא, וזה שכותב הרב, שאין התעוררות כשאין התעוררות התחתון, אין הזיווג על ידי נתיב זה. איזה? על ידי הנתיב הזה של צמצום הרף, אין שם זיווג. אלא בזיווגם הכבוד, זה לא פסיק. מבחינת גרדה בינה. אם נסתכל רגע על הציור, אז אנחנו רואים פה, שאבא ואמא הקבוע מלבישים על המקום הזה שנקרא חגת דאריך. לא על הראש, על החגת. המקום הזה הקבוע של אבא ואמא, הוא גרדה בינה, חסדים מחוסים. כאשר הם משפיעים מכאן, הם משפיעים מוכין לזון אחור באחור. הם מלבישים מצד חסדים מחוסים. אם רוצים לעלות לנתיב יותר גבוה, של צמצום א', אז צריכים להשביע כבר מוכין דה ברכה, מוכין דה שכלול. את המוכין דה קביעות משפיעים ממקום הקבוע של אבא ואמא. זה מה שאומר לנו כאן. זה אומר שאין התעוררות התחתון, ולמדנו בעמוד הקודם, מה זה התעוררות? עלייה למעלה. כשאין התעוררות התחתון, אז מה קורה? אין הזיווג על ידי נתיב זה. אין זיווג על ידי נתיב של עלייה, אלא על ידי נתיב הקבוע. אלא בזיווגם הקבוע זה לא פסיק מבחינת גרדה בינה. אלא בעת שזון עולים למען לאבא ואמא. כשזון עולים לאבא ואמא לביקוש. אז אבא ואמא כמובן עולים יותר גבוה. שאז מתעורר הקשר של בינה דור ישר עם זון דור ישר. מה היה הקשר? מה הקשר בין בינה דור ישר לזון דור ישר? זון באים לבינה, אומרים לבינה, אנחנו צריכים חוכמה. אז בינה חוזרת לחוכמה ואומרת, אין לי חוכמה. למרות שלפני כן מה בינה אמרה? אני רוצה להשפיע. אבל כשזירן בין רוצה הערת חוכמה, אז היא הולכת לחוכמה, ומבקשת חוכמה בשביל הבנים, בשביל הזון. אז זה הקשר באור ישר, אז עדיין הוא להשפיע הערת חוכמה אל הבנים שלה. ואז גם אבא ואמא, שהם בינה, מוכרחים לעלות למן לגר דרך אנפין. ואז הם מזדווגים על בחינת המזלה. שוב סוד הנתיב דלא התיידע, דיינו זיווג על צמצום א', שהוא בחינת מזלה. כי מזלה נובעים מהשערות, והשערות נובעים מצמצום א'. וזה שכותב, ונתיב זה למטה הוא סוד מן. כלומר, שאין הנתיב הזה מתעורר, אלא מלמטה. בסוד מן. מה זה מלמטה? מהזון. שהם העלו ביקוש. לאבא ואמא, שבקביעות אינם רוצים חוכמה, ואין להם מצד עצמם לשמה לעלות לערך אנפין. ועל כן נמצאים במצבם הקבוע, במוחין דה נשמה, דה פנים ואחור. כמה מבואר שעליית מן דה זון הם מעוררים לאבא ואמא שהזדבגו על הנתיב הזה. אם לא הייתה עלייה מזון, אז אין להם בשביל מה לעשות זיווג בבחינה הזאת. הם טוב להם במקום שלהם. בינה טוב לה בגרדה בינה, בחסדים מחוסים. אחרי גם הזון, הם בבחינת המוכין דגרדה בינה, שאינם צריכים להערת חוכמה. למה? הרי אמרת לי שזון רוצים להערת חוכמה, ובגלל זה הם גורמים לאבא ואמא לעלות לחוכמה. אז איך אתה אומר לי שזון? הם בבחינת המוכין דגרדה בינה, והם לא צריכים חוכמה. וגם הם אומר, ואינם מתעוררים לעליית מן זולת על ידי נשמות התחתונים. אז אם ככה לא מספיק לי שזון ירצו,
אני צריך שנשמות התחתונים ירצו. אלא צריך לומר שזירנפין או זון דאצילות נתקנו בקביעות בקטנות אחור באחור. ובמצב הזה יש להם חסדים מחוסים. והם לא צריכים לצורכם יותר מזה. אבל אם נשמות הצדיקים עולים אליהם ומבקשים מן, איך הם עושים את זה? בתפילה אומרים לשם יחוד קודשו בריחו ושכינתם. מי זה קודשו בריחו? הזירנפין. ושכינתם והמלכות. לשם הייחוד שלהם, שלא יורק אחור באחור. שיעלו למעלה, לפנים ופנים. בירה ואהבה. מתחילו ורחימו. אז זה נותן את הכוח לזון לעלות לבקש. בגלל שנשמות הצדיקים צריכים. אפשר לומר גם, מכיוון שהם משמשים כמו אבא ואמא לנשמות הצדיקים, אז כדי שהם יעלו, צריך שנשמות צדיקים יעוררו אותם. יש גם עניין, כמו שלמדנו בהקדמה לפנים יראות ומסבירות, שגם הבחינות האלה של נשמות הצדיקים, לכאורה מצד עצמם הם לא צריכים. הם צריכים שהמון העם יעורר אותם. ונמצא שאין התעוררות לאבא ואמא להזדבק בנתיב הזה זולת על ידי עליית מן של נשמות התחתונים. כי מצד עצמם אין להם חפץ, אין להם חפץ רק בחסדים מחוסים כמבואר. אז מה אנחנו מסכמים? מה למדנו? למדנו שיש לנו שתי צורות של זיווג. או של הנתיב הזה דלא את ידעתי תשום א', או המצב הקבוע של קביעות והצילות. אז הוא אומר, כדי לעשות את המעבר הזה מהקביעות, שבקביעות הרי אין פגם. כמו הרגילות, אני הולך לעבודה, אני מביא פרנסה הביתה, שאני אומר, לאכול ברוך השם, הילדים הולכים לבית הספר, הולכים לישיבה, חוזרים, הכל מתנהל קשור. אז מה לא בסדר? וככה לא מגיעים למטרת הבריאה, ככה רק הימים. למה לי לזוז? למה לא להגיד, טוב לי ככה, אני מסתפק במועט, ברוך השם, אני נושם. אומרים לאדם, אל לא תגיד ככה. זה בסדר, אבל לא תוכל להתקדם. זה מצב שאתה צריך לשמור עליו. אבל מפה, אם אתה רוצה לעלות, צריך לעלות ביקוש מלמטה. צריך משהו לעורר אותך. הרבה פעמים מתעוררים על ידי איסורים. אבל אפשר להתעורר גם בתוך רצון לתקן דברים שנראים פגומים. מתוך הרצונות שעולים מביאה. או אפילו מלמעלה מעוררים אותנו לכל מיני רצונות. כדי שנתעורר לעשות עוד תנועה קדימה. והתנועה קדימה מחייבת עליית מן. באופן הרגיל זה נראה שכואב לבן אדם משהו. הוא צריך להשתחלל, אין לו ברירה. אז הוא מעלה מן. וצריך להביא אור מאיזשהו מקום הרבה יותר גדול מאשר האור של הרגילות. אותו דבר קורה פה. ואתה רוצה ברכה ולא רק איום, אתה צריך לעלות ביקוש. עוד נולבה. אבל לעולם אומר, יש זיווג שני. יש זיווג עליון. ולפי רק לא פסיק י' מאתר דה לאלמין. כי השפע השני, אי אפשר זולתו. מי זה השפע השני? הקיום למד. ככה הוא הגדיר לנו אותו באות הקודמת. לכאורה, למה הייתי יכול לחשוב שאפשר זולתו? צריך לומר, אי אפשר זולתו, למרות שיש ברכה. אתה רוצה ברכה, אי אפשר בלי הקיום. אתה רוצה בית יפה מבפנים, אי אפשר בלי היסודות. אתה רוצה אהבה, אי אפשר בלי העירה. אתה רוצה כוונות, אי אפשר בלי עיקר ההלכות. אלא שאין הזיווג שלם לברכה וחירות, לאתר הבן הנעים לשיזדבק בקלתו על ידי היסוד. כי הצדיק עבד משחרר בית המקדש ונשבע שמתברך שלא ייכנס בירושלים של מעלה עד שייכנס בירושלים של מטה. מה זה אומר? מסביר.
אות נולבב, אור פנימי. אבל לעולם יש זיווג עליון, ולפי רק לא פסיק י' באתר דה לאלמי. זיווג עליון, היינו אבא ואמא אלאין, מלבושה חגד דאריך. שם בחינת גר דבינה. יהודה הוויה עושות אבא, ולא פסיק זיווג דילי, הזיווג שלו, מאמא לאלמין. זיווג תדיר דלא פסיק, הזיווג הזה נמשך תמיד, קביעות דאצילות, כי אבא ואמא אלאין, זיווג היו, הזיווג שלהם לא פסיק לאלמין, אלא בסוד קיום והעמדה לבד. דיינו במוחין דסג, כאן נזכר לאל. ואינו לברכה וחירות. שזה אינו נמשך, אלא ממוחין דאב. והם הרי, אבא ואמא הם במוחין דסג. מי שרוצה יותר לדייק, צריך להגיד מצד המה. לא נכנס לכל זה עכשיו. אז מה אמר לנו עד כאן? הזיווג, תדיר דלו פסיק, נמשך תמיד. הלאה. לאתר בין הנעים וכו', הוא אומר, כי מטרם, שהוא משיג המוחין דאב, שזה זיווג גבוה. הרי זירן בן ורחל, בבחינת ואחוריהם ביתה. מה זה אחוריהם ביתה למדנו? זיווג אחור באחור. חסדים מחוסים. ופניהם מגולים כלפי חוץ, ואחוריהם פנימה. כדי שלא יהיו מגולים מאחוריהם, מה זה שאחוריהם לא מגולים? לא מרגיש אותם. כי מה מרגישים? משהו מגולה. אז אם אחוריהם ביתה, אז לא מרגישים את האחוריים. מרגישים רק גלגלת ועיניים, ואת האחפ לא מרגישים. אם מצד הזכר לא מרגישים את האחפ שלו, אז אין לו השתוקקות להשפיע. ואם הנקבה לא מרגישים את האחוריים שלה, אז היא לא רוצה, אין לה השתוקקות לקבל. אז מה הם עושים יחד? הוא לא רוצה להשפיע ולא רוצה לקבל? כן, זה באמת, זה זיווג רק של מן ברית כזאת. רק מן קיום. אבל אם יש אפשרות להגיד, אנחנו בקשר, אפילו אם אני לא נותן כלום הזכר, והנקבה לא נותנת כלום, אז הקשר הוא חזק. אין מה לפגוע בו. הנקבה לא מתעוררת פתאום להגיד, רגע, הוא בכלל לא נותן לי כלום. זה הזיווג, הוא לא נותן לך כלום. והזכר לא מתעורר, רגע, היא בעצם לא רוצה ממני כלום. אומר היא בדיכאון, היא לא רוצה כלום. הקשר קיים בכל מקרה. זה נקרא זיווג אחור באחור. למה צריך את הזיווג הזה? כדי שהחיצונים לא יוכלו לגעת במקום הזה. יש איזשהו מקום קבוע שבכל מקרה מחזיקים אותו. ופניהם, שפירושו אומר, מה זה פניהם מגולים כלפי חוץ? שנהי שלו, או שאנחנו קוראים לזה גם החפ, אינם יכולים להתגלות. ועיקרם, הוא קו אמצעי שהוא היסוד. הרי שהצדיק, שהוא היסוד, עבד. כלומר, שנעלם. כאן נזכר לאל, כי לא יוכל להתגלות זולת בערת חוכמה. מה זה הצדיק עבד? הזיווג על בחינת קו אמצעי עבד. ואין לשאול, הרי כל יום הוא מקבל מוחין דחיה, מוליד דשמות, ואיך אומר שהצדיק עבד? אומנם. לכאורה היינו אומרים, אתה אומר רק זיווג אחור ואחור, נהיה חורבן הבית, אין בכלל אור חוכמה בעולם. למה? אני מרגיש שאני נהנה מהפרטיות שלי. מפעם לפעם יש לי איזושהי ענה, מה? אין לי ענה עוד בחיים. אז הוא אומר, יש הפרש בין מוחין דחיה. כי מטרם החורבן היום מוחין דחיה דזירנפין, מספיקים לו לדעת נשמות חדשות מבחינת פנים בפנים.
אבל לאחר החורבן נבחנים הנשמות החדשות שהן רק מבחינת אחור באחור. ולא מבחינת פנים בפנים. מבחינה זו נמצא שהצדיק לבד. מה זה נשמות חדשות? מה זה נשמות ישנות? אז הוא אומר לנו כאן, כי מטרם החורבן, איפה זה היה? פה. אבל לאחר החורבן נבחנים הנשמות חדשות, שהן רק מבחינת אחור באחור. אז יש קודם כל להגדיר, מה זה נשמות חדשות? אז צריך להגיד ככה, נשמות חדשות זה נשמות מחוכמה. זה נקרא נשמות חדשות. עכשיו, בתור נשמות חדשות אנחנו רואים שלושה סוגים. סוג אחד שבא מחוכמה של צמצום א', שזה נקרא נשמות חדשות שהם ייצאו אחרי ביאת משיח. מכיוון שימדתי רגלין ברגלין, ואותו זיווג פנים בפנים יהיה על צמצום א', ויוכלו לצאת נשמות חדשות. מה זה נשמה? התלבשות אור בכלי. תוכל להיות התלבשות אור בכלי של מדרגת גרד החוכמה. ואת הבחינות האלה יבואו לתקן. שזה הכלים של אחוריים שנשברו בעולם הניקודים, שעליהם אי אפשר היה לעשות זיווג, הם יהיו נשמות חדשות שהן גדולות יותר אפילו מהקומה שהייתה לאדם הראשון. זה נשמות חדשות ממש. יש נשמות חדשות של צמצום ב' שהן גם מדרגת חוכמה. אבל מדרגת חוכמה של כלים דאחורם שהתקללו מכלים דפנים, דהיינו מזיווג של המדמת לטיפות החוכמה. הם גם מקבלים חוכמה, אבל זה רק יש בעת עלייה. בזמן הבית הייתה מציאות של קביעות של מדרגת חוכמה באנושות, בעם ישראל, בזמן שלמה המלך, בבית ראשון, שהיה זיווג פנים בפנים. אבל כמובן מצד למד בית עטיבות החוכמה, שזון, שמייצגים את הקדוש ברוך הוא והשכינה הקדושה, היו בזיווג במקום אבא ואמא. וכשהם במקום אבא ואמא, בסולם המדרגות אינו משתנה, אז גם בריאה, שזה מקום הנשמות, נמצאת בתוך הצילות. והצילות זה חוכמה. לכן היה קביעות של בחינת החוכמה. נשמות חדשות מבחינת החוכמה במצב של היום, יכול להיות רק באחור באחור. זאת אומרת, שהם מקבלים רק מאחוריים של מדרגת חוכמה, ואין להם חוכמה ממש בפועל. ועל זה הוא אומר פה, שהנשמות החדשות הן רק מבחינת אחור באחור, ולא מבחינת פנים בפנים. לא פנים בפנים של מדרגת למדבט נתיבות החוכמה, וכל שכן, בפנים בפנים, של מבחינת צמצום א', שיהיה בגמר תיקון. ובבחינה זו נבחן שהצדיק עבד, כי אין זיווג ממשי על בחינת חוכמה, נשאר רק אחור באחור. וטעם הדבר, אני ממשיך בעמוד א' תף קוף קפה בטור ב' בטעם הדבר. וטעם הדבר, כי אותם הנשמות שזון מולידים, אין להם בחינת פנים בפנים, אלא בשעת התקללותם בזון, בזיווג זון דאצילות. זאת אומרת, אם הם מולידים אותם, ואין להם פנים בפנים, אז הם נולדים למקום ביה, מתחת לפרסה. ואין להם את הכוח, אם היינו מדברים בשפה נפשית אולי, אין להם את הכוח של ההשראה האלוקית. כל דבר שהם תופסים הוא מקוטע, הוא לא מגיע עד השורשים של איזושהי שלמות תפיסתית. מה שאין כן בירדתם למקומם בבריאה, נאבד מהם מבחינת הפנים בפנים. אם הם עולים לזון, מתקללים בזון, הם יכולים להשיג. אם לא, במקומם אין להם. כי אין הערת חומה באה בבריאה שלמטה מפרסד האצילות כנודע. ועניין זה נוגע, העניין הזה שרק אם הם עולים יש להם במקומם אין להם, זה נוגע גם כן בפרצופים העליונים. כי כל המוחים מהירים בכל שלמותם רק בעת הזיווג. אבל לאחר הזיווג חוזרים הלבושים
זה בן למד צדיק והמוחין מתלבשים בעסקה. דיינו בבן בצלם חסדים מחוסים. למה הדבר דומה? שאדם יכול להשיג רק בעת התפילה, ואחר כך חוזר לחיים הרגילים. הולך, צריך ללכת לעבודה, לנסוע באוטו, להתפרנס, לשטוף את הבית, וכן הלאה. ולפעמים יש לו רגעי השראה כאלה. בא, לומד תורה, יושב, מתרכז, פתאום הגיע למשהו, אחר כך חוזר לחיים הרגילים. וזה ניתן מציאות כזאת, שכמעט שום דבר לא משיגים בקביעות. וכל דבר שקורה, צריכים להגיע לאיזשהו מצב מאוד מאוד מסוים, ריכוז מאוד גדול, מגיע למשהו, לוקח, נוגס משהו, כמו אתה קופץ, מסתכל ככה, רואה, אה, איזה יופי, ונוחת. אחר כך צריך לאזור כוח, לעשות הרבה מאוד סיבובים, ועוד פעם קופץ, רואה, ויורד. אותו דבר פה. מה הוא אומר? לאחר הזה, חוזרים הלבושים, דבר לנו צדיק, והמוכן מתלבשים בעזקה, כי אין ביטול פרסאות נוהג, רק בעת הסיבוב כאן אותה. אומנם בזמן הבית, מה ששאלת קודם אילן, בזמן הבית, זון מלבשים תמיד לאבא ואמא. כמו אדם, הלוואי והיה אדם מתפלל תמיד. מה זה מתפלל? לא ממלמל בפה. מתפלל, הכוונה נמצא בהשראה האלוקית הזאת, שתפילה זה ממש... כמו שאומר הבעל שם טוב, איבוד הגשמיות, איבוד התפיסה הגשמית ותפיסה בעולמות כאלה. ונמצא. עולם הבריאה, עברנו לעמוד א' תו קוף תו וו, עולם הבריאה בבחינת אצילות. מה זה בבחינת? שנמצא במקום אצילות. כי בזמן הבית, בית ראשון הכוונה, הייתה עליית עולמות. ואם יש עליית עולמות, ולמשל זון, זה הצילות נמצאים במקום אבא ואמא, אז בריאה, אפשר לומר גם חצי יצירה, נמצאים במקום זון, זה הצילות. אז אם הנשמות הם מעולם הבריאה אפילו, הם כבר נמצאים בתור מסגרת הצילות. ועל כן היו הנשמות הנולדים מזון, יכולים להיות בבחינת פנים בפנים. למה בחינת פנים בפנים, למה לא פנים בפנים? כי זה פנים בפנים דה למד בין תתיבות החוכמה. גמר תיקון יהיה פנים בפנים ממש, מתי רגלין ברגלין. אז יש בחינת פנים בפנים גם בבריאה במקומם. איפה זה מקומם? איפה זה? באצילות, כי מדובר בזמן עלייה. ונשבע השם. שלא ייכנס בירושלים של מעלה, עד שיכנס בירושלים של מטה. אין לזה מסתדר עם מה שכתוב, השבעתי אתכם בנות ירושלים, בצבקות ובעיילות השדה, אם תארו ואם תארו את האהבה, עד שתחפץ. פירוש אומר, מסתדר יפה דווקא. כי בית לידת המוחין, זה כולו פרצופים. חוזר עליהם מבחינת צמצום בית. והם מתתקנים בעזקה. מה זה עזקה? דוד. מה אומר? שבחינת הגר, דה חוכמה מתעלמים בממדי צלם. ואין הבין הדרך חנפין נשארת בראש אחר הזיווג. מה קורה איתה? הבין הדרך חנפין. יוצאת לבחינת גרון. כי אם הייתה הבינה, צריך לעשות איתה זיווג פנים בפנים על חוכמה. וכל הזיווג דה חוכמה הוא בינה, דה אבא ואמא. דרך חנפין, סליחה. דהיינו אבא ואמא של דרך חנפין. היה רק מבחינת בינה דחוך מסתימה. אומנם אגר דחוך מסתימה. הם התמיד סתומים בקרומה. הרי שאין הזיווג שלם בחוך מובינה דרך אמפין אפילו בית הזיווג. אינו שלם הכוונה בצמצום א'. ומכל שכן לאחר ירידת המוחין למקומם, וכל זה הוא מחמת הפרסה לצמצום בית שאינה מתבטלת לגמרי. לא כמו בעולם הניקודים, שהתבטלה הפרסה לצמצום בית, אז ניתה שבירת הכלים. פה בעולם הצילות נעשה תיקון. לא יורדת הפרסה. יש גדלות וקטנות במסגרת צמצום בית. ועל כן אין המוחין מתפשטין לרחל
בעת זיווג הלילה. למה? איפה היא עומדת במצב הזה? שעומדת בביאה. ולא כמו לאה שעומדת באצילות. ואם היא עומדת בביאה, אי אפשר לתת לה. מתי כן אפשר יהיה לתת לה? רק בבוקר. לכן כל הזיווגים בלילה הם עם לאה, חסדים מכוסים. וזה סוד. נשבע השם שלא ייכנס בירושלים. מה זה ירושלים? מלכות. של מעלה, שהוא סוד בינה, דיינו מלכות שהתקלה בבינה למעלה, מטרם שיכנס בירושלים של מטה, שהוא סוד רחל. כי מטרם שני דזירנטין מתפשטים לביאה, בסוד מטי רגלין ברגלין, נמצאים כל הפרצופים העליונים חסרי נהי. ואיך הוא קרא להם קודם? פנים באחור. גם אם יש להם מוכין, אז הם יהיו פנים באחור. דיינו שהנקבה היא באחוריים לחוכמה, לאבא. אז גם אם בראש יש גר, בגוף, עדיין, הלב, עדיין לא לגמרי שלם עם העניין. והלב זה ירושלים. לכן ירושלים לא בנויה. ועליה כל המלחמה. אבל אם כאילו נבנה אותה שלא בזמנה, לפני שתיקנו את הרצונות שלנו, אז יהיה חורבן חס ושלום. ועל כן מבחינה זו, הם גם חסרי גר. הרי שהעיקר תלוי רק ברחל, בירושלים של מטה. שזירנפין צריך להיכנס בתת תחתונות שלה בביאה. ואז יושלמו אני דכל הפרצופים. אבל אם ייכנס בבחינת רחל והתפשט למטה ויהיה מתי רגלין ברגלין שלא בזמנו, אז הרי בכל הרצונות שלה יש סיגים, יש קליפות. וכל האור הזה ילך לקליפות. ואז אומות העולם השתלטו על כל האור לקדושה הזה. וגם אם נבנה חס ושלום את ירושלים שלא בזמנה, אומות העולם יקחו את הכל. כי הפרסת לצמצום ב' תתבטל לגמרי. ורקלי הצילות תסתיימו בשווה עם רגלי אק בעולם הזה. אם כך יהיה, בקדושה זה יהיה ודאי טוב. ואז אפשר למנות את ירושלים של מטה. כי מה זה ירושלים? זה הלב. מה זה לב? הלב זה ההתבטאות, מקום ההתבטאות של הנשמה. ירושלים זה מקום ההתבטאות של נשמת עם ישראל. ובהמשך נשמת כל האנושות. אז איך זה יבוא לביטוי אם הנשמה לא שלמה? איזה נשמה תבוא לידי ביטוי? אז מה יבוא לידי ביטוי? נגיד שנבנית ירושלים, אז צריך לבוא לידי ביטוי שלם אותה נשמה שיש לעם. איזה נשמה יש לעם היום? הנשמה צריכה להיות נשמה תורנית, אמונית, אחדותית של עם ישראל, באהבה. כשזה יהיה, אפשר יהיה לבטא את זה בירושלים. וזה נקרא מתי רגלין ברגלין. כל זה למה לנו כאן? מה הוא רוצה מאיתנו כאן? מה זה קשור כל זה ללימוד שלנו? מה אנחנו לומדים? מה מסגרת הלימוד שלנו בחלק הזה? אנחנו רוצים ללמוד על הגדלות של זירנפין. הגדלות של זירנפין מכריחה אותו או במקומו לעשות זיווג על חוכמה ולהתפשט מתי רגלין ברגלין. ואם זה אי אפשר, כי זה אנחנו רואים שאי אפשר. עד שלא יהיה זיווג שלם למעלה, עד שלא יעלו את כל הרצונות ויתקנו אותם בעולם הצילות. אז מה האפשרות האחרת? רק שתהיה עליית עולמות, וזון יעלו למקום הבא, ואימא ושם יעשו זיווג. כי אם הם יעשו במקומם, זה לא אפשרי. אז אנחנו נצטרך ללמוד את המנגנון של העלייה למעלה. אז הוא אמר לנו כבר מה המנגנון. סיפר לנו שהמנגנון חייב להיות כזה, שנשמות הצדיקים יעלו ביקוש. ואז זון יעלו ביקוש, ודרך זה יעלו גם את מה שמתלבש בתוכם, שזה נהי דעריך. הם יעלו לאבא ואמא, ואבא ואמא יהיו בגירוי לזיווג ויעלו לערך האנפין, וערך האנפין יעלה לעתיק, ועתיק יעלה לראש הסג, ששם כבר אין צמצום ב' נוהג בראש הסג, ואז יהיה זיווג על צמצום א'. כדי שהוא ייתן לנו אור אב, כדי להוליד נשמות חדשות
מי למד בית נתיבות החוכמה, או לפחות נשמות של אחור באחור. אחרת אי אפשר להוליד נשמות. ואם לא להוליד נשמות, אז לא להוליד נשמות, לא צריך יותר. או לא. אתה לא מוליד נשמה, אז אתה לא מוליד רצון חדש שאותו אתה צריך לתקן. כי כל פעם שנולדת נשמה, היא עוזרת לתיקון הכללי. עוד סוג של רצון, עוד סוג של גוף, שהגוף הגשמי מבטא רק סוג של רצון, שצריך לבוא ולתקן. כדי שיתקן עוד נקודה, ועוד נקודה, ועוד נקודה, עד שהיא מבולה מוות לנצח. ואז, כל נשמה כזאת, היא באה לתקן עוד רצון. אבל אם לא תהיה הולדת נשמות, אם לא יהיה אור חוכמה, לא תהיה הולדת נשמות. ובקביעות אין אור חוכמה. אז אנחנו אומרים, אז חייבת להיות עלייה. ועלייה של, אם האדם אומר, טוב, אז אני אשאר בקביעות, אתה לא צריך יותר. אבל אתה, יש לך רצונות מקולקלים. בתוכה פנימה, יש רצונות בנפש שלך שהם לא מתוקנים. אתה חייב להעלות אותם. אם לא יהיה לך ביקוש, מצד תשמעת הצדיק שבך. שפתאום היא מתעוררת ואומרת, רגע, אני רוצה יותר. אם היא לא תתעורר, או לא תהיה קשור לצדיק שמעורר את זה בך, מעורר את החסרונות האלה, שתרצה יותר, אז לא תוכל להתקדם. נו, אז אני לא אתקדם. אז מה? זה נשאר ככה, בקביעות. אי אפשר. המציאות לא תיתן לך. הרכבון הפנימי הזה יצוף. במצב לא רצוי. ואז זה בא כיסורים. לכן הדרך היא כן להעלות ביקוש להתקדם כל הזמן. כמובן, כל אחד במסגרת שראויה לו. כל אחד לפי היכולות והרצונות שלו. אבל זה מה שהוא מלמד אותנו כאן. הוא אומר, למה בכלל צריך עליית עולמות לזיווג הפסל? למה? צריך לשמות, צריך להוליד, צריך להמשיך לתקן. בשביל זה, בהגדלות, דזון. למרות שהם בקביעות, באחור באחור, לכאורה טוב להם. הטוב הזה לא מספיק טוב. הטוב של הקיום הוא לא מספיק. צריך טוב של שכלול, ועכשיו אנחנו רוצים ללמוד את מצב השכלול של זו. שכלול במסגרת צמצום ב', ולא במסגרת צמצום א'. ובשביל זה צריך עליית עולמות. בכל אופן, יש מציאות שבה, כן, יש תולדות בעולם. יש מה? יש תולדות, יש מצבים של לידות בעולם. אדם יש לו, לאדם יש רצון, ונולדים רצון חדשים. איפה כן מגיע הכוח הזה של הרצון להתחדש? על אף שלא, לא דווקא, אפשר לקשר את זה רעיון שהוא באמת מקבל את זה מצד החוכמה, מצד הקדושה. כן. כשאנחנו רואים לידה, צריכים לדעת שיש לידה, אין מבחינת הקדושה, ויש לידה מבחינת התאומה. אנחנו רואים למשל, להבדיל בבני אדם, שיש גם בעלי חיים שנולדים. צריכים לראות אם מה שנולד זה חומר גלם, או בריאה שנקראת נשמה. מבחינה זו, רק עם ישראל נקראים נשמות. וכל השאר נקראים נפשות, לא נשמות. שהם רק כסיוע לבחינת הנשמה שנקראת כלל. אז לכן, אין מה להתרשם מהרבה נשמות, או הרבה לידות, שנולדים באומות העולם. לא הם באים לעשות את התיקון הזה, שעליו אנחנו מדברים. זה מונח עלינו, על עם ישראל. בנשמות של עם ישראל, פה נשאלת שאלה. אם אדם נולד, הוא לא בא לתיקון. זה טוב או לא טוב? למה הדבר דומה? באים אנשים, נגיד, לבשל במטבח. אנחנו אומרים, יש הרבה עבודה, בואו נכניס 30 איש. מי יודע לבשל? אף אחד. מי יודע להחזיק סכין? אף אחד. בא השף, אומר, אני לא צריך את כולם. אני צריך 3 אנשים טובים, השאר, שיסדרו מסביב, לא בתוך המטבח, שם שיסדרו. מה הם יעשו שם? לא יודע, תן להם משהו לעשות. תעסיק אותם במשהו. רק שלא יפריעו לי פה. ככה זה עובד. שאלות חזרה. שאלה ראשונה. מדוע כאשר אין התעוררות התחתון אזי לא ניתן להוליד נשמות חדשות? שאלה שנייה. אלו ג'
בחינות של נשמות חדשות קיימות. ומדוע לאחר החורבן נבחנים הנשמות החדשות שהם רק מבחינת אחור באחור? שאלה שלישית, מדוע נשבע השם שלא ייכנס בירושלים של מעלה עד שייכנס בירושלים של מטה? שאלה רביעית, מדוע זון אינם מולידים נשמות במקומם, אלא שצריכים לעליית עולמות כדי להוליד? אני רואה שאנחנו קראנו נונבב, אבל נונזיין נונחת, טוב, נקרא את זה מחר, בסדר. אז עד כאן היום, תודה רבה.